יפעת, אז הורים שצופים בנו עכשיו בווידאו הזה, איך הם יכולים לזהות שאת יכולה לעזור להם? הורים ששומעים את עצמם אומרים שקשה להם, ורואים שדברים לא זזים בכיוון שהם מצפים לו. הורים שמרגישים שהם עושים ועושים ועושים ועושים, והם כבר עייפים, ולא מגיעים עדיין. וגם הורים שמרגישים שהם חוששים שהילד שלהם נמצא במצב שהוא לא נכון עבורו, שלא טוב לו מבחינה חברתית, שהוא מתקשה לנהל את המשימות שלו, המטלות שקשורות בבית הספר, הדברים שקשורים בבית, הדברים שהם באחריותו. והם רואים, הם שמים לב שהם לוקחים אחריות גם על הדברים שלו. הם גם עייפים והם גם מבינים שזה לא צריך להיות ככה. שילד צריך לעשות בעצמו את הדברים שהוא מסוגל לעשות בעצמו. גם אם הוא מתמודד עם קשיי קשב וריכוז. נכון, אז הוא פשוט צריך הכוונה אחרת. אבל הוא בהחלט יכול לעשות את הדברים האלה בעצמו. אז אם יש לכם במשפחה אתגרים של קשיי קשב וריכוז, יפעת דננברג יכולה לעזור לכם. אתם יכולים להתקשר לטלפון שמופיע כאן על המסך. יפעת דננברג, אני רוצה להודות לך מאוד שהיית איתנו כאן היום. תודה דקלה. תודה גם לכם, כאן דקלה מור, להתראות.